שלום לכולם, אנחנו בבחינת פסיכומטרי אפריל 2019, פרק עמותי שני, שאלה 6. בחנות המלביש, מחיר מכנסיים הוא 75 שקלים ומחיר החולצה הוא 45 שקלים. ביום מסוים, היה מספר החולצות שנמכרו גדול פי 3 ממספר המכנסיים שנמכרו. סך כל הכסף שהתקבל במכירת חולצות ומכנסיים באותו יום היה 840 שקלים, כמה מכנסיים נמכרו. אוקיי, אני לא יודע כמויות. אני יודע המחירים, אבל אני יודע שמבחינת חולצות ומכנסיים, יש מספר החולצות שנמכרו בפי 3 יותר ממספר המכנסיים, אז מכנסיים יהיה M, וחולצות יהיה 3M. כמה כסף אני אעשה? כסף שאני אעשה יהיה מספר הפריטים כפול המחיר שלהם. יש לנו בעצם 3M כפול 45 שקלים, ועוד 75 שקלים למכנס כפול M. זה שווה ל-840 שקלים. אנחנו צריכים למצוא כמה מכנסיים נמכרו לנו בחנות. אוקיי. 45 כפול M. 45 בעצם כפול 3. זה בעצם 45 ועוד 45 ועוד 45. אנחנו נקבל 135 M. ועוד 75M זה שווה ל-840 שקלים. כשנחבר את 135 ועוד 75 אנחנו נקבל 210M זה שווה ל-840. אוקיי, כשאני מעיף 0 ו-0 נקבל ש-21M שווה ל-84, שנחלק ב-M, בסדר, נחלק ב-21 כדי למצוא את M, נקבל ש-M שווה 4. כשכמה מכנסיים נמכרו באותו יום, M זה מספר המכנסיים, ונוכל לסמן את תשובה 4.